היוש, אז קניתי מסתנין, ג'ינס להדביק על הטלפון, כי מה שהיה לי נפל לי. תסתכלו את זה יפה. כאילו, זה מהסוג הזה, אין לי אחד מהסוג הזה, אבל יהיה לי עכשיו. אז בלי שיצא לי את האנס החמוד הזה. את התות ואת התפוח. ואת האננס. בוא נפתח. זה כל הדוגמאות שיש. אוקיי. פתחתי הבטחה מספקת. וזה קופסה. וכמעט זה כזה, שזה כל מה שכאן יש. בואי ניתן קצת קרדיט לטוב. אני אקח את קרדיט, אבל זה כזה דווקא. אני שומעת אותה. יו. זה חמוד. וואי, ממש חמוד, זה צנונית. תסתכלי, יצא לי צנונית. וואו. אני אדביק ואני אעדכן. קודם כל נפתח את זה איתכם. צריכים לספק בעולם. וואי, זה כזה חמוד. כשאני רואה את זה, בא לי לראות אותו כל יום. עכשיו נראה לכם איך זה נראה. ככה זה נראה, תסתכלו איזה חמוד. ממש ממש חמוד. וזה הטוסיק. מה אתם אומרים? אוקיי, אז לא יצא מה שרציתי, אבל לא נורא. די, יצא משהו ממש ממש חמוד וממש יפה. וזהו, ביי יוש.